כן, תמיר גדליה מצטרף אלינו. מאיפה עכשיו, תמיר? שלום. שלום לכם. מה, איפה? מיאמי? מה זה שם? מיאמי? מיאמי, כן. זה מאחורי מיאמי. עכשיו 8:30 בבוקר, אתמול הדולפינס ניצחו, אפשר להגיד שהכל בסדר כרגע במיאמי, אבל אגב Monday Night Football הולך להיות היום אחד האירועים אולי הדרמטיים במערכת הבחירות, עימות בין קמאלה האריס לדונלד טראמפ. קמאלה האריס אולי לראשונה תיאלץ להשמיע את קולה שלא מבעד לפרומטרים ולא מבעד לדברי יועצים, ממש לעמוד מול מצלמה, להשיב על שאלות. איך? מחר בלילה, 3 בלילה שעון ישראל. זה היום לפנות בוקר, לא? בין שלישי לרביעי. בין שלישי לרביעי, אוקיי. 3 לפנות בוקר, יהיה גם שידור מיוחד כאן באולפן. יפה, אוקיי. אנחנו נשדר את העימות. כן, תמיר. כן, אז קודם כל נתחיל מסקר דרמטי של הניו יורק טיימס. טראמפ מוביל על קמאלה האריס כ1%. כמובן יש את טעות הדגימה שיכולה להיות, אבל זה בעצם מוחק את כל מה שקראנו לו שוגר היי, ההתלהבות מקמאלה האריס. בעצם אנחנו חוזרים לסקרים שלפני שביידן פרש, פחות או יותר, או טיפה אחרי שביידן פרש, בעצם מחקה את כל ימי הזוהר שלה, אבל כל זה באמת לא משנה, כי מחר בערב שעון ארצות הברית בפילדלפיה, הקלפים יתערפו, וכל הסקרים לא משנים, כי הסקרים החדשים יהיו שונים לגמרי, וזה מכמה סיבות עיקריות. המרכזית שביניהם זה שקמאלה אכן לא דיברה, מאז בעצם שהיא רצה, כמה? חודש וחצי בערך, כל מה ששמעתם מקמאלה האריס היה לקרוא פרומטרים של נאומים של היועצים שלה, שגם שם היא פישלה, ורעיון מלטף ערוך בקפידה של היה 50 דקות וערכו אותו לרבע שעה, של ה-CNN, היא מראיינת ששונאת טראמפ ואוהבת את קמאלה האריס. אז זה יהיה הפעם הראשונה בעצם שאנחנו הולכים לשמוע את קמאלה האריס מותקלת. השיטה הזאת של רעיונות ערוכים מוקלטים עם ראיין מלטף, זה שיטה שהסתיימה כבר לפני 10 שנים בערך. ברגע שנכנסו הרשתות החברתיות והתקשורת התפתחה והפכו אולפנים עם דעות שונות וכולי, לא הבנתם שזה כבר פסה, שכבר הציבור לא קונה את זה, שעכשיו היא תיכנס במיוחד שהיא יודעת שיש עימות. עכשיו היא תגיע לעימות והיא תתקל במועמד שהוא לא יעשה לה חיים קלים בלשון המעטה. בדיוק, אל תשכחו שביידן, היה פחות או יותר כל פעם שאמרנו על ביידן, המפלגה הרפובליקנית, טראמפ אמר, רגע, הוא לא מתפקד, הבן אדם לא מתפקד. אמרו, לא, אתם עורכים את הקטעים שלו, זה לא אמיתי, זה פייק, זה דיפ פייק, זה סופט פייק. ובסוף, שהוא נאלץ לעמוד מול טראמפ, הכל משתנה, כי אין, בעצם החוקים כאן יהיו אותם חוקים כמו עם ביידן, אסור להיעזר לא בפתקיות, אסור לדבר בהפסקה עם היועצים שלך, אז בעצם, כן, אז איכשהו ניסו להסתיר, ונצטרך לראות מחר, כמובן, אני לא חושב שהיא תהיה פשלת ברמה של ביידן, אבל היא תצטרך באמת לענות הפעם על שאלות קשות, ולהגיב למתחרה שלה בלי עזרה. כאשר, מה הסוגיות הליבה, או הסוגיות שמעניינות את האמריקאים במערכת הבחירות הזאת? טוב, אז בראש ובראשונה, הכלכלה, האינפלציה, אני יכול להגיד על עצמי, אני לא רוצה לשפוט לישראל ומה קורה בישראל, פה הולכים לסופר, זה כאילו מה שעכשיו, לעומת מה שלפני 2, 3, 4 שנים, זה עולם אחר לגמרי, יוקר המחיה הוא פשוט מטורף, הכל יקר, הכלכלה, האבטלה והמשבר ההגירה, שצריך להסתיר, והם מנסים להסתיר את זה עכשיו, קמאלה האריס הייתה אחראית על הגבול הדרומי עם מקסיקו, משבר ההגירה מטריד הרבה מאוד אמריקאים, מדברים על כך שנכנסו כ10 עד 15 מיליון מהגרים רק בכהונת ביידן, לא חוקיים. ומה שקמאלה האריס תנסה להדגיש, וזה גם נושא שמאוד חשוב לאמריקאים, זה נושא ההפלות, כל נושא של זכות האישה על גופה, רובי וייד, בית המשפט העליון שביטל את האישור לכל בעצם נשים לבצע הפלות בכל רחבי ארצות הברית, וזה יהיה הנושא שקמאלה האריס ינסה לדחוף, וטראמפ ינסה לדחוף את בעיקר כל העניין עם הכלכלה וההגירה, שזה הנקודת חולשה הכי גדולה של קמאלה. כן. תמיר גדליה, ממיאמי, תודה רבה שהצטרפת אלינו, תודה. תודה לכם. מילה על הסיפור. ההגירה שזה הנקודת חולשה הכי גדולה של קמאלה. כן. תמיר גדליה, ממיאמי, תודה רבה שהצטרפת אלינו, תודה. תודה לכם.
מילה על הסיפור. אם יש